He's an Arab Palestinian Sheikh who has been criticizing Mahmoud Abbas and the Palestinian Authority. So the PA is pursuing him. So where do you think a hounded Palestinian Sheikh runs to for protection? קוראים לי אלדד מנצור, אני רבשת של היישוב קירת נטפים. אחד הערבים מתקשר אליי פלסטיני בשם וודי אסי ואומר לי, אני חייב הגנה. רוצים להרוג אותי, הרשות לא מגינה עליי, תעזור לי. זה הבן שלי, מוחמד. הרשות כל יום הייתה לוקחת אותו לחקרות. מביאה לו מכות, מתעללת בו, בסופו לדבר רצה לתלות עצמו, שם חבל, לקח חבל ורצה לתלות עצמו. תבינו את המורכבות, הכפר הזה, כפר קרעות בני חסן, זה כפר שמאופיין ככפר חמאס לכל דבר. היישוב שלי סובל פה אפילו מהכפר הזה, ידועי אבנים, בקבוקי תעבירה, ופתאום פלסטיני שמבקש שאני אשמור עליו, זה מורכבות קצת הזויה. הילד שלי הקטן בן 10 היה יושן עם הנעליים שלו. הוא מפחד, כל יום זורקים. בלילה הולך לשוא, זורקים מטען על הבית או בקבוק מליטוב. רציתי להבין במה מדובר. הוא אמר שהרשות איימו על החיים שלו, זרקו לו בקבוקי תבערה על הבית, שרפו לו את האוטו, איימו שירצחו אותו, יאנסו את אשתו ושיהרגו את הילדים שלו. הם אמרו לו, אנחנו נביא אמא שלך ונאנוס אותה מולך, מול העיניים שלך. זה, אצל הרשות, אצל העם שהוא אומר שהוא מסכן והוא סובל מיהודים. הוא אמר לי, אני עוזב הכל, אתה היחיד שיכול להגן עליי, בא לקבל הגנה. באים יהודים, יושבים, שותים איתנו קפה, לוחצים לנו יד, מסתלמים איתנו. עם, אתה יודע, עם סלחן, עם רחמן. שלום, שלום. ברוכים הבאים. תודה לך. אמרתי לו, קודם כל בוא נגן עליך. הוא הגיע פה באישון לילה וביקש בעצם שאני אתן לו לבנות את האוהל הזה שהוא סמוך לגדר, כך שגם אני אוכל לשמור עליו וגם הסיורים שעוברים פה בעצם יוכלו לשמור עליו. מתנחלים שהיו באים בשעה 1 בלילה, בשעה 8 בבוקר, כל יום, דועקים מן מים, מן חשמל, מהכל. אני הייתי מגיע לפה 3 פעמים ביום לדאוג שלא חסר להם שום דבר. לא כשיש להם מים, לא כשיש להם אוכל. היה לו שיח פתוח איתנו, כל מה שהוא צריך. באמת כל היישוב התגייס לטובת העניין הזה. למה אין אללה יורת אל-ארב לעבדיה הסליחין? ולהם יוריש הארץ לאנשים סדיקים. העם היהודי, עם רחמן. אל-יהוד כיף יסאו מעק. כל שאנחנו בחאג'תו, בדון מה אנחנו נטלבו, הם כאנו יופרו קבל מה אנחנו נטלבו. כל משהו. היינו זקוקים אליו, היו מביאים לנו בלי שאנחנו נדרוש ממנהם. אנחנו כעם יהודי מחויבים לתת, לעזור לכל מי שפונה, אי אפשר היה להתעלם ממנו, ואני שמח שיכולנו לעזור.